אז הפאנל הבא הוא פאנל שקשור בטראומה של מערכת העיכול בהתערבויות אנדוסקופיות, ולפאנל הזה היינו צריכים להיות שלושה חברים ופרופסור פאפה לא יכול היה להגיע. מה? לא שומע. אז אני יוסיף כמה קטעים במה שהוא היה צריך להציג, הוא שלח קצת שיקופיות ותמונות. כל פעולה כירורגית יש לה מחיר בעצם, ובהתערבות פולשנית שהיא לא כל כך אינדיקייטד, הסיכוי לקומפליקייטד הוא לא קטן. וכאן במקרים שלנו יש לנו התערבויות זר פולשניות לתוך חלל שמחבר את פי הטבעת, את הפה לפי הטבעת, ויש לנו מצבים שונים שדורשים התערבות להסתכלות, לאבחון או לטיפול דרך natural orifice בעצם. זה קל, זה הרבה יותר קל, לא צריך להכין בכלל חורים, בורא עולם הכין לנו אותם. וכמובן שככל שעוברים התקופות המכשור גם הוא יותר טוב, והמכשור הוא מתאים למצבים השונים, ויכול להיות שזה מקל על המבצעים, כשהמבצעים יכולים להיות either גסטרואנטרולוגים או ישנם גם כירורגים שמבצעים את הפעולות האלה. וכמובן שהמעי שלנו או הקיבה או כל מערכת שקשורה למערכת העיכול כמו החולדוכוס, הם לא מורגלים לזה שיהיה להם גוף זר יושב בתוכם, ותקלות יכולות להיגרם, לא לקרות. לקרות זה יד המקרה, להיגרם זה יד הכירורג. ואנחנו צריכים גם להיות מודעים ליכולת לתקן דברים שיכולים להיווצר או תקלות שיכולות להיווצר במהלך הפעולות האלה. אני אתחיל, זאת אומרת, הצוות שלנו יתחיל כשיעל קופלמן, דוקטור יעל קופלמן תתחיל להציג את הקטע הגסטרואנטרולוגי דווקא, מה שנקרא מהצד הגסטרואנטרולוגי, ולאחר מכן נעשה קצת דיון לאחר שהיא תיתן לנו את האפשרויות האנדוסקופיות לתקן תקלות כאלה ואפשרויות עתידיות. נעשה גם כן דיון קצר עם שני מקרים שדוקטור אריה ביטרמן יציג בעניין של התנקבויות באזור הקיבה ובאזור הקולון, ולסיום כמה תמונות גם כן של התנקבויות של חולדוכוס בפעילות ERCP-סטית. אז דוקטור קופלמן, בבקשה. אחר צהריים טובים, תודה על ההזמנה להשתתף בכנס ולהביא את האספקט הגסטרואנטרולוגי לעולם המשותף שלנו. באמת יש נקודות השקה רבות בין גסטרואנטרולוגיה לבין כירורגיה, ואני אציג אחת מהן, והיא הנזקים היתרוגנים. לעניות דעתי אין דבר קשה יותר מאשר לגרום נזק לחולה בידיעה ובהרגשה, ואין דבר קשה יותר מאשר לא להיות מסוגל לתקן את הנזק הזה ולהיות תלוי בקולגה שלך שיעשה את זה לפי רצונו ולפי זמנו ולפי דעתו. ולכן המגמה בשנים האחרונות בגסטרואנטרולוגיה היא להגיע למצב של יכולת לטפל בפרפורציות היאטרוגניות. ועל זו המצגת. רק בחודש האחרון, אתם יכולים לראות פה, מאי 2012, שני חולים במכון בהדסה עברו אי-נקבות במערכת העיכול. האחד מהם עבר פרוצדורה של כריתת הפוליפ הזה בשיטת אנדוסקופיק סאמוקוזל דיסקשן, שזה איזושהי שיטה ייחודית של הרמה של הפוליפ וקילוף שלו, כריתה שלו במכשור מיוחד. אפשר לראות כאן את האי-נקבות שנגרמה בעקבות הכריתה הזאת, וכאן את הקליפים שבעצם סגרו את הפרפורציה, והמהלך הפרוצדורה היה תקין ללא צורך במעורבות כירורגית. וחולה שנייה בת 40 עם סרטן שד גרורתי שהופיעה עם דיספגיה, עצירות בוושט האמצעי, וטופלה בהרחבת בלון, ובמהלך הרחבת הבלון זוהתה פרפורציה בוושט. היא עברה הכנסה של סטנט לתוך הוושט, אפשר לראות אותו כאן, קצת אוויר חופשי מסביב, העצירות הייתה מליגנית, הסתבר לאחר מכן, וכאן הסטנט יושב ורואים שני קליפים שהושמו קודם לסטנט באזור הפרפורציה. אז שני המקרים האלה היו בסך הכל מוצלחים.
מה באמת קורה מבחינת הפרוצדורות, מתי זה קורה יותר, מה הסיכונים בגסטרואנטרולוגיה. אז אתם יכולים לראות כאן את המספרים השונים, לא לפי סדר. אתם מכירים בוודאי את הסיבוכים של ERCP בסביבות 0.6%. קולונוסקופיות, תלוי איפה בעולם. מבחינת ישראל ישנה סקירה לאחרונה שעשה פרופסור ניב מבלינסון, המצב בישראל הוא הכי טוב מבחינת הספרות, 1 ל-2,500 פרוצדורות, כשבספרות אפשר למצוא גם 1 ל-1,000. מבחינת אנדוסקופיק סאב-מוקוזל דיסקשן, אותה פרוצדורה שקורית את גידולים, ככל כמובן שעושים פרוצדורות יותר אינבזיביות, יותר כירורגיות, מיני כירורגיות, אז כמובן הסיכון לפרפורציה עולה מ-3% עד 10% מהחולים. אנדוסקופיק מוקוזל ריזקשן, שזה פשוט הרמה וחיתוך עם סנר, 0.06%. הרחבת ושת, תלוי מה יש בוושת, אם זה יצרות בניגנית אז האחוז הוא קטן, וככל שיש מליגניות בוושת הסיכון לפרפורציה עולה עד 15%. לגבי אנדוסקופיה אחרת, קיבה מאידק, ממש נדיר, אפשר למצוא דיווחים בספרות. אז זו הפרוצדורה של סאב-מוקוזל דיסקשן. הקילוף הזה כמובן שתומן בחובו, מגיעים עד הרקמת השרירית בעיקרון, חותכים בסאב-מוקוזה, וכמובן שהסיכון כאן גדול. גם זו פרוצדורה שנעשתה אצלנו במכון על ידי אורח מחול, הייתה סכנה של פרפורציה, ואז הושמו הקליפים האלה. אנדוסקופיק מוקוזל ריזקשן זה אותה הרמה עם סנר, וגם כאן רואים את החשיפה של התת-רירית והסיכון לפרפורציה מוסבר על ידי הפרוצדורה. אנחנו עושים גם פרוצדורות אחרות כמו דיוורטיקולוטומיה של זנקר, ורואים כאן את הארגון פלזמה קואגולטור, הוא חותך בדיוורטיקולה וחותך את השריר בעצם, וכמובן שזה תומן בחובו סיכון גבוה יותר לפרפורציה. מה השיטות היום שאנחנו יכולים להשתמש בהן כדי לסגור? הקליפים כמובן, יש קליפים מגדלים שונים מכמה חברות, הם עושים עבודה מצוינת בסך הכל. אם החור גדול מדי, אפשר להשתמש בטכניקה שנקראת אנדולופ וקליפ. זאת אומרת, מעדקים לולאה מיוחדת עם קליפים, ואחר כך כשמושכים את הלולאה בעצם מקבלים סגירה. יש פה סכמה של הדבר, קליפ פה וקליפ פה על החור, מעדקים את הלולאה והיא בעצם מקרבת קצה לקצה וסוגרת את החור. ה-over the scope clip, מה שנקרא אובסקו קליפ, הומצא בשנים האחרונות והוא פתרון מצוין לסגירה של פרפורציות, גם פיסטולות. יש גדלים שונים, הדבר הזה יושב על האנדוסקופ, אפשר לקחת קצה אחד, קצה שני של ההינקבות, להכניס פנימה ופשוט להוריד על זה את הקליפ כך שהוא נראה בסופו של דבר מונח ככה. השיטה האחרונה היא הסטנט כמובן. אמרתי לגבי החולה ההיא שטופלה אצלנו, הפרפורציה בוושת פשוט כאשר הסטנט מכוסה או מכוסה חלקית, פשוט סותמת את האזור המחורר. אפשר לראות כאן גם דיווח בספרות על 11 חולים, 10 מהם נסגרו היטב עם הסטנט, וכמובן היה גם צורך בננקז את חלל הטורקס. הסטנט הוצא לאחר בערך 7 שבועות. מה עוד אומרת הספרות לגבי הסגירות האנדוסקופיות? מה מקובל כיום להגיד? אז אפשר לראות כאן סקירה של לאחרונה של בערך 50,000 קולונוסקופיות, 32 פרפורציות ביניהם, זאת אומרת 0.06%. ככל שהפרוצדורה יותר נעה לפרוצדורה יותר אינבזיבית או יותר מטפלת, EMR, ESD, אז כמובן שאחוז הסיכון עולה. השיגו ב-32 חולים 90% הצלחה של להניח בכלל את הקליפים במקום. מתוכם רבע עדיין היו צריכים ניתוח לאחר הקליפים. אלה שטופלו רק עם הקליפים, 60% היה להם מהלך טוב והכל היה בסדר והם שוחררו, אבל 5% הסתבכו לאחר השמת הקליפים אפילו ביצירת אבססים. אלה שנותחו, אותם 7 חולים שנותחו, אם נותחו בתוך 24 שעות, אז הניתוח היה פשוט עם סגירה פשוטה. אם הניתוח התעכב אחרי יומיים, אז היה צריך כבר אופן לפרוטומי עם רזקציה של הקולון ועם דייברשן. אז המאמר הזה
ניסה להגיד מהם גורמי הסיכון, איך ידע שהחולה בתוך 24 שעות מסתבך וצריך לעשות לו ניתוח למרות הסגירה בקליפים. אז כשהפרפורציה גדולה מ-1 סנטימטר, או כשהיא נוצרה על ידי הסקופ ולא על ידי אביזרים משניים, כשהחולה הוא עם חום, לויקוציטוזיס, כאב בטן אז, וכאשר יש אוויר בכמות גדולה בחלל הבטן. ויש כאן שתי תמונות מאותו מאמר. החור הזה נסגר עם הקליפים, אבל אפשר לראות הרבה אוויר בחלל הבטן, ואותו חולה נותח. החולה השני שעבר ESD והפרפורציה כאן היא קטנה, עבר קליפ, מעט גז בחלל הבטן, והוא עבר מהלך פוסט פרוצדורה מצוין ללא צורך בכירורגיה. אז בעצם התמיכה היא כן, אפשר לבצע קליפינג של נזקים יאטרוגנים בקולון, אבל אם צריך לעשות מעקב מאוד צמוד במהלך הזמן הקרוב כדי להעריך אם החולה בסיכון גבוה ואם הוא עדיין צריך ניתוח. מה לגבי ERCP? במאמר הזה 11,000 חולי ERCP, 68 פרפורציות מתוכם. הפרפורציות נוצרו או על ידי ספינקטרוטומי, או על ידי הגיידווייר, או על ידי האנדוסקופ עצמו, והמאמר מוצא שהאנדוסקופ עצמו הוא גורם סיכון. אם נוצר חור על ידו, אז החולה הוא בעל אאוטקאם גרוע. 15% מהחולים האלה או שמתו, או שהיה להם אשפוז מאוד מאוד ארוך עם סיבוכים, או שלא נרפאו מהסרטן שסבלו ממנו. מאמר אחר שהוא ריוויו בשנה האחרונה שואל מה הפרוגנוזה ואיך אפשר להעריך את הפרוגנוזה. כאן 62% מהאנשים אחרי פרפורציות מ-RCP טופלו שמרנית, וההבחנה הייתה שככל שהנזק הוא סביב הפפילה ולא בתריסריון, אז הטיפול השמרני הוא מוצלח. ככל שהטיפול נעשה, הדטקציה של הנזק נעשתה מוקדם, אז האאוטקאם היה טוב יותר, והוא היה גרוע כמובן ככל שההבחנה של הפרפורציה התעכבה, וככל שהיה צורך בניתוח מציל או הרבה ניתוחים או גיל מבוגר של החולה. כל אלה היו מדדים פרוגנוסטיים רעים. עוד דוגמה לארבעה חולים שנסגרו על ידי קליפים בפרוצדורה לאחר פרפורציה ב-RCP. אפשר לראות כאן את הדוגמאות של החורים ואת הדוגמאות של הקליפים, והמאמר כמובן תומך ביכולת לסגור אנדוסקופית פרפורציות גם אחרי נזק של ERCP. המקרה הזה, המתואר במאמר אחר, הוא חור גדול בתריסריון לאחר ERCP, וכאן השתמשו באנדולופ, כפי שסיפרתי קודם, לולאה שמעדקים אותה עם קליפים, מושכים את הלולאה, ואז החור הזה בסופו של דבר נסגר יפה מאוד. ולסיכום, עוד מאמר אחד מ-2008, 27 חולים שעשו להם נזק, נעשה נזק יאטרוגני בקולון בקריטה של פוליפים, 25 מתוך 27 טופלו ללא ניתוח בהצלחה רבה, וגם מציינים שהאשפוז, מהלך אשפוז לאחר הקליפינג הוא 3.5 ימים לעומת ניתוח של שאורכו, שהשהייה לאחריו היא 12 ימים. אז עד כאן אתם רואים שהשיטות קיימות, המיומנות מצטברת והתוצאות הן די טובות, אבל אם שמתם לב, המכשור לא ממש מתקדם. אנחנו ממש צריכים מכשירים טובים יותר ושיטות סגירה נכונות יותר. אז מה מצפה לנו כנראה בשנים הקרובות? שיטות סגירה שתהיינה יותר הרמטיות ובטוחות, כאלה שיעשו טאגים, אפשר יהיה לראות את הטאג מעבר ללומן, לאחוז בשני הקצוות של החתך של הפרפורציה ולמשוך בצורה בטוחה, או כאלה שיאפשרו לנו תפירה במכשיר גמיש, או כאלה שיאפשרו הידוק כמו המעדק הזה עם קליפים מיוחדים, וברור שכשעושים דבר כזה אז הסגירה הרבה יותר דומה למה שאתם עושים בכירורגיה, או קליפים מיוחדים שאפשר יהיה לכרות איתם וגם לוודא שהכל סגור הרמטית מתחת לקליפ, וזה דברים שנעשים כבר בניסיונות ובפיתוח. והסטפלר הזה, הסטפלר האנדוסקופי הגמיש, שיוכל פשוט לכרות ולהדק בדיוק כמו בכירורגיה פתוחה או לפרוסקופית. אז זה הציפייה שהטכנולוגיה תאפשר לנו בשנים הקרובות להתקדם למצב הזה.
אתם רואים שכבר ב-2007 יש תמיכה למה שאני אומרת כרגע, שההבטחה היא שבגסטרואנטרולוגיה הגישה לקרות שלם ולקרות נגעים שטוחים גדולים חדורים בדופן ואפילו להיכנס מעבר לדופן היא קיימת, ולמרות שדרוש הפיתוח הנוסף הזה, אז בסך הכל הראייה היא שהגסטרואנטרולוגיה עם המיני כירורגיה הפנימית תחליף כירורגיה סטנדרטית בנגעים אינטרלומינליים. בכל זאת אני מעלה את הדילמות הפתוחות שהן גם עבורי, למרות הספרות, וכשניגשים, כשרואים את החור, אתה משתעש שם ואתה לא יודע אם אתה יכול לעשות, מתי כן, מתי לא, באיזה גודל של חור, באיזה מצב. איך אני אוודא שהסגירה היא באמת טובה? אני, תמיד אחרי זה יש 24 שעות כאלה של אי שקט ו-CT ולגעת בבטן ולמדוד חום. מתי אתה בטוח במה שאתה עושה? מה עושים עם מה שכבר דלף החוצה, כי אתה משתעה בעד שאתה משיג את הקליפים ועד שאתה שם את הסטנט וזה לוקח קצת זמן וחומר דולף לתוך חלל הבטן? מתי בכל זאת אנחנו מאוד צריכים אתכם ומה העיתוי הנכון שלכם להתערב? אלה הדילמות הפתוחות מבחינת הגסטרואנטרולוגיה. תודה רבה. אתם רואים שבעצם הצורך הוא האם של כל המצאה. ברגע שנדרשים טכניקות חדשות ומתוחכמות, אתם רואים שמכשור חדש הולך ומתפתח. וכאן אולי אני אמשיך את הקטע הזה של ה-ERCP, ואתם רואים דוגמה, יש פה דוגמאות ברורות של שיש צורך להתערב כירורגית לאחר פרפורציה ב-ERCP, וזו דוגמה אופיינית לחולה שעבר את ERCP ומספר שעות לאחר מכן פיתח טנשן פנאומוטורקס ואוויר שברח ברטרופריטונאום נכנס לאזור החזה, ולעיתים חולים כאלה נראים כמו בלון בפנים שהם הכל סאבקוטניוס אמפיזמה, צוואר, פנים וחזה, וכאן זה ברור לגמרי שאנחנו צריכים לעשות משהו לאיש הזה. המקרה הזה אתם רואים פה את האוויר שהוא עוטף את הכליה, ובמקרה הזה זה המקרה האפור, האם באמת צריך להיכנס או לא. בדרך כלל הגישה היא, כמו שאמרה יעל, ב-65-70% מהמקרים היא גישה שמרנית, כי הממצאים הם ברוב המקרים מהתנקבות של הגיידליין או כמות אוויר קטנה או בועות אוויר שרואים אותם ברטרופריטונאום. ההתייחסות היא התייחסות שמרנית עם מתן אנטיביוטיקה. במצבים שבהם החולה הולך ומדרדר קלינית, בהחלט ככל שנכנסים מוקדם יותר, הסיכוי שלו לצאת מזה בחיים טוב יותר, כי אנחנו יודעים שככל שמתאחרים ל-24-36 שעות, יש אחוז תמותה שעולה בצורה מרשימה מאוד. אם יש לאנשים אינפוט בעניין הזה, הערות נוספות בקטע של... כן, בבקשה. בהחלט כן, זאת אומרת, אין שום בעיה להחליף מכשיר, תוך כזה פרוצדורה. אוקיי. שאל אותי בדיוק דוקטור ביטרמן, הרגע, כשהיה שקט, הוא שאל, ואם תעשי גסטרוסקופיה ואחרי כמה שעות, או נניח לא שעות, שעה, תגלי שיש אוויר חופשי בבטן, תיכנסי עוד פעם? אז התגובה המיידית שלי הייתה לא. זאת אומרת, כל המקרים האלה מדובר על שזיהית במקום, היית שם, זיהית, ואז אני אומרת, להחליף מכשיר זה לא בעיה, זה שתי דקות. אבל אם הנטייה הטבעית שלי להגיד, אם כבר עשיתי את הנזק ולא זיהיתי ולא עשיתי כלום, אז הוא עובר אליכם, אל הכירורגים. אבל אם זה נעשה אונליין והזיהוי הוא במקום, אז כן, יש טעם לטפל. כי אחת השאלות שהעליתי היא, מה לעשות עם מה שדולף? הרי הנזק מתחיל להצטבר, ואז כבר המקום שלי הוא לא רלוונטי לדעתי. אבל אז אמרתי לפרופסור ביטרמן, לדוקטור ביטרמן, ש... עוד יהיה.
אם ההרגשה שלי כגסטרואנטרולוגית שאני אעשה כל דבר כשיש לי גיבוי כירורגי, אם הכירורג יבקש לעשות את זה ויגיד לי, זה בסדר, אני איתך, את תעשי מה שאת יכולה ואני אגבה אותך, אז לא תהיה לי בעיה. הבעיה היא כשאין שיתוף פעולה ואז אני צריכה להצדיק כל דבר שאני עושה באלף ואחת תירוצים, אז יש בעיה. כמו שנאמר, יש כאלה שמסבירים ויש כאלה שמצליחים. עוד, כן. מה שאלת? ש... אין פה ניתוח נכון. פרפורציה של דואודנום זה פגיעה עם פתח גדול בתוך פריטוניאלי, זה שונה לחלוטין מאשר הגישה של התנקבות רטרו-פריטוניאלית. התערבות כירורגית לפרוסקופית, לזהות את המקום, או לסגור, כמו שאתה מטפל, בטראומה של דואודנום, אותו דבר. אין פה משהו מיוחד. זה אותו דבר. זה כמו בלנט טראומה של טרסריון, שיש לך חור בטרסריון, על אותו עיקרון. טוב, בואו נמשיך הלאה. אריה יתאר לנו שני מקרים, הצגות מקרים, שיש בהם יתרוגנית פרפוריישן של חלק מדרכי העיכול. בוא. טוב, ערב טוב לכולם. פרופסור מזרחי ביקש ממני כמה ימים להציג אם יש לי איזה מקרה. אז כמו לכולנו, תמיד יש במחלקה איזשהו מקרה. אז זה מקרה שהיה, היה מקרה עכשיו החודש, והמקרה השני זה קוריוז יותר מאשר מקרה, כי הוא די פשוט. טוב, אז זאת גברת ג' י' בת 79, שברקע יש לה HCV שנים רבות, עם שחמת כבד, כולל יתר לחץ דם פורטלי, עם מיימת בכמות קטנה מ-2009, שבהמשך חלפה. פנציטופניה קלה, טרומבוציטופניה קלה, סביב 50-100 אלף, נטייה ללאוקופניה קלה, תחול מוגדל. דליות דרגה 2 בוושת, לפי גסטרוסקופיה האחרונה משנת 2007. אסמה לא טיפוסית ולא מאוזנת, הפרעה חסימתית בדרגה קשה, עם שיפור משמעותי לאחר מרחיבי סימפונות. אנמיה מחוסר ברזל, המוגלובין סביב 11-12 מיליגרם אחוז, ברקע שני ניתוחים קיסריים וכריתת רחם, אבנים בכיס מרה. התרופות שהיא לוקחת בבית, פוסיד, אלדקטון, פרולול, אומפרדקס, קלציום, ויטמין D, בונדורמין ובן. תרופות רגילות בגיל הזה. גסטרוסקופיה בקהילה בנובמבר 2011, נמצא החמרה באנמיה, הכרונית על רקע חוסר ברזל, עם ירידה של המוגלובין ל-9.7. הוחלט טיפול בברזל עם עליית ההמוגלובין לאחר חודשיים ל-12.4. לצורך בירור האנמיה מחוסר ברזל ומעקב שחמת, בוצע בקהילה גסטרוסקופיה נובמבר 2011. דליות דרגה 2 בוושת, ללא דימום. בגוף הקיבה פוליפ, בגודל 1 סנטימטר על גבעול, עם התקייבות בקצהו, נלקחה ביופסיה בתשובה פתולוגית אינפיאמטורי היפרפלסטיק פוליפ. לאור כך הופנתה לכריתת הפוליפ במסגרת אמבולטורית בבית חולים כרמל, חולה עם מחלות רקע, שחמת, תתתם, במחשבה שהפוליפ הוא זה שגורם לה לאנמיה, הופנתה לבית חולים לעשות את הפרוצדורה. גסטרוסקופיה בכרמל, 16 באפריל 2012, אלקטיבית, שעה 9, ושת טור יחיד של דליות, קיבה דלקת קלה באנטרום, רושם להתקייבות קטנה או פוליפ קטן מקויב בסמוך לפילורוס, פוליפ מקויב בקוטר 1 סנטימטר בגוף הקיבה, על גבעול, נקרת עם סנר. נצפה דימום מבסיס הפוליפ לאחר הכריתה, שנעצר לאחר הנחת קליפ. טריסריון עד החלק השני, תקין. לאחר הגסטרוסקופיה היא מועברת להתאוששות, אי שקט, בחילות, קוצר נשימה, ניסיון הכנסת זונדה, כשל. לאור כך, בהחלטה של הגסטרואנטרולוגים, בוצע בדיקת ציטי בטן ללא שתייה וללא הזרקה לאחר כ-4 שעות מסיום הגסטרוסקופיה. טוב, ופה אנחנו רואים כולנו אוויר בכמות מרשימה בתוך הבטן, אוויר מסביב, מסביב לכבד, מסביב לטריסריון, מסביב לקיבה, ופה אנחנו עומדים.
וכמו שדוקטור קופלמן אמרה, הם כבר לא הולכים רוורס, הם לא עושים, מעבירים הכל לכירורגים. אתם רואים סיטי חוזר, זה אותו סיטי, סליחה, בחתה חוזר, תראו את האבנים היפות שיש לה בכסמרה, וכל זה אוויר, לא קולון חברים, זה אוויר, אוויר מסביב, איפה שאתם רוצים, גם את הקליפ רואים היטב. פונה אחרת, אותו דבר, אוויר. עוד אוויר, פה יש לה בקע קטנצ'יק. תשובת CT. כמות גדולה של אוויר חופשי בחלל הבטן, ללא עדות לנוזל בטני, סימני שחמת כבד עם יתר לחץ דם פורטלי ידועים, אבנים מרובות בכיס המרה. בדיקת חירוג, קוראים לחירוג ב-2:30 בצהריים. בבדיקה נינוחה ללא חום, יציבה המודינמית ונשימתית, בטן רכה, תפוחה וטימפנית, רגישות דיפוזית מינימלית ללא סימני גירוי צפקי. החלטנו לאשפז אותה במחלקה, בין זה שהחלטנו לאשפז אותה נובעת שאולה במחלקה, בהחלטת מנהל מכון גסטרו, בוצע ניקור אוויר מחלל הבטן על ידי מחט. יצא אוויר בצורה יוצאת מן הכלל, כמו כדורגל שמוצאים לו את האוויר. רוורס ורס. על מנת להקל על המטופלת וכן לנטרל אפשרות של תחושת כאב או רגישות בטנית עלולה לנבוע מלחץ הגז בבטן. במחלקה היא עולה, כמו שאמרנו, הבדיקה למעלה, קיבלה טיפול באוגמנטין, נלקחו בדיקות דם, לאוקוציטוזיס 11.8, המוגלובין 12.5, תסיות 100,000, INR 1.4, קריאטינין ואלקטרוליטים בגדר התקין, בילירובין 1.45 עם אלבומין 3.4. מה עושים? הגסטרואנטרולוגים צדקו, לא צדקו, מה עושים? אם טיפשות מצליחה צריך להמשיך אותה. נכון, אבל אחרי זה, אחרי שהוצ... אני מסכים איתך. נכון, והייתה באמת כמות גדולה ומשמעותית, אבל כשהיא עלתה למחלקה, אחרי הניקוז האוויר, אם תקרא לזה, הבטן הייתה סבירה וקצת תפוחה, אבל לא משהו שאתה אומר. טוב, קיבלנו את הדעה של הצוות פה, ואנחנו ממשיכים. לאור היעדר סימנים של שוק, חום גבוה, לאוקוציטוזיס משמעותי, רגישות בטנית משמעותית או פריטוניטיס, המשכנו, החלטנו להמשיך לעקוב אחריה, והחלטנו בכל זאת לעשות לה CT עם שתייה, לראות אם אנחנו רואים אם יש דלף או אין דלף מהפרפורציה הזאת. אז עשינו לה שתייה קצרה על השולחן. כי אוויר זה כבר דלף. סליחה? לא, אם יש דלף של חומר ניגוד, לא, אוויר אנחנו יודעים שיש, לא צריך להוכיח. מוכח. הוחלט על ביצוע CT בטן חוזר עם שתייה קצרה על השולחן לצורך הערכת המשך הדלף מהקיבה. שולחן ה-CT. שולחן CT. לא במשרד שלו. מאוחר, דוקטור אלפיסי. כמה שעות? כמה שעות? מיד, צ'יק צ'ק. שתתה, ירדה, כמה שזה לוקח בצפת, זה לוקח גם בקרמל. פלוס מינוס. טוב, אז אתם רואים שבעצם יש חומר ניגוד בקיבה, אתם רואים שהאוויר הוא בכמות הרבה פחותה ממה שראינו מקודם, עדיין יש את הבועות אוויר מסביב לדברים מסוימים בתוך הקיבה, אבל כמות האוויר משמעותית פחתה, אתם רואים את החומר בקיבה, אין דלף חומר ניגוד מהקיבה החוצה. באותה תמונה, אוויר, אין דלף של חומר ניגוד. תשובת CT ב-15:15, והגסטרוסקופיה בוצעה ב-9 בבוקר. הנה, קיבלת זמנים די מדויקים. ניתן חומר ניגוד בשתייה ומיד לפני הסריקה, בשאלה של דלף מהקיבה. בוצעה השוואה לבדיקה מלפני כשעתיים. אוויר חופשי בחלל הבטן, בכמות קטנה מזו שהודגמה בבדיקה הקודמת. לא זו הדלף של חומר ניגוד לחלל הפריטוניאלי, ללא הצטברות נוזלים באגן, שאר הממצאים ללא שינוי מהבדיקה הקודמת. מה עכשיו? מישהו חושב שצריך לקחת בכל מקרה לחדר ניתוח? המשך טיפול שמרני? אין לי כזה... הבנתי. בלפרוסקופיה. טוב, קיבלנו את דעתו
קיבלנו את הרעיון של האנשים המובחרים פה. לאור מצבה הקליני, השפיר והתמונה בסיטי בביקורת ללא נוזל בטני או דלף חומר ניגוד מהעקיבה, ולאור גילה ומחלות הרקע הוחלט על טיפול שמרני. הושפזה במחלקה כירורגית להמשך טיפול ומועקב, בקבלתה לחץ דם 120 על 50, דופק 89, סטורציה 98, חום 68. המשכנו עם צום, נוזלים, אנטיביוטיקה, אינלציות, ואז התחילו להופיע מלנה. הוא חי בטיפול בקונטרולוק לבריד. INR 1.41, קיבלה ויטמין K. ביממה הראשונה לאחר הניתוח. החלטתם לא לנתח, שמענו בקולכם. בואו נמשוך את זה הלאה. ביממה הראשונה לאחר הניתוח, אנחנו ב-17 לרביעי, העבירה יציאות עם מספר מלנות, אירועים של ירידות לחץ דם 80 על 40 שהגיבו להרצות נוזלים, ללא טכיקרדיה, לא לשכוח מטופלת בחוסמי בטא, תפוקת שתן שמורה, התחילה להוריד המוגלובין, מורידה המוגלובין 12.987. הורידה תסיות ל-40,000, העלתה ה-INR ל-1.8. ללא עדות לזיהום תוך בטני, ללא כאבי בטן, בטן רכה ולא רגישה, ללא סימני גירוי צפקי, ללא לאוקוציטוזיס. הוכנסה זונדה, בזונדה 100 סמ"ק של דם. טופלה בנוזלים, 3 מנות דם, זאת המנה הרביעית, היא קיבלה 4 סך הכל, ומנת FFP, והוכל טיפול באבילק. לחץ דם התייצב, והמוגלובין סביב 11.5. הייתם עושים משהו? לא הצליחו להכניס הגסטרואנטרולוגים, לא שלא רצינו. לא הצלחנו ועכשיו הצלחנו, אחרי שהתחילה להוריד המוגלובין וזה, הייתה אחות טובה, חזקה ובריאה. מה אנחנו עושים, חברים? יש לנו עוד זמן או שממשיכים? לא, לא. יש לנו זמן או שמנתחים? לכן יש, אני חושב שאתה יודע כמה זמן. החלטנו, אני רואה כל הכירורגים עברו לטיפול שמרני בתקופה האחרונה. סחתם? אני איתכם. תשמע, היא מורידה לחצי דם, הכל בסדר, עברנו מכשול אחד. רק שתבינו, חולה כזאת, עם שחמת הכבד ועם קצת מיימת, הסיכוי שלה לעשות פריטונייטיס מטיפה, איך אנחנו אומרים, דרך אור קטן יוצאים מיליארד חיידקים, אז זה בהחלט יכול לעשות לה את הפריטונייטיס, וזה לקחת סיכון הרבה יותר גבוה מאשר אוכלוסייה רגילה שיש לה את אותו דבר. לפרוסקופי הוא יהיה פחות מאשר בפתוח, אבל הוא קיים כמובן על אותו עיקרון. אבל כרגע הבעיה שלה זה לא סקסיס, כרגע הבעיה שלה זה דימום. פרפורציה ודימום. יש מישהו שנותן עצה לביטרמן או אין? בבקשה. לא, תעזוב, פארן. תעזוב, פארן. תן ייעוץ, תעזוב, אל תלך לאחרים. אנחנו עכשיו בקרב. תן, מה אתה עושה? ואני ממשיך. גסטרוסקופיה חוזרת בבוקר ה-18 לאפריל 2012, לחפש מקור הדמם, ושת תקין, דליה קטנה לא משמעותית בחיבור ושת קיבה, קיבה בפונדוס קרוב לחיבור ושת קיבה נראה קיב אורקי לא מדמם, שאר חלקי הקיבה והטריסרון תקינים ללא דימום, לסיכום no active bleeding. להחליט על זה גם 48, כמה זה 48 שעות אחרי הפרפורציה? נכון. זה החלטה עם הגרויס וויבוס. אבל לא הייתה לנו ברירה, לא הייתה ברירה. מצד אחד אתה אומר הפרפורציה נסגרה, אוויר חופשי... אה? לא, הבאנו משערי צדק. לא, לא, שלחנו מונית לשערי צדק. זה בסדר, בסדר, הם לא... הם לא רואים הגסטרואנטרולוגים שלנו, תירגע. זה גסטרואנטרולוג מהבדיחה הקודמת. דרך אגב, איפה התמונות? של מה? של הממצאים. לא הבאתי. אתה מקבל אבל תמונות? כן, כן, מקבלים. יש לנו מכשור, קופת חולים. זה כמו האורתופדים שנותנים לכולם אותו ארתרוסקופיה באלישע. לא משנה, בואו נמשיך, אנחנו סוטים מהאמת.
לאחר הגסטרוסקופיה שמרה על יציבות המודינמית, ההמוגלובין נותר יציב על 11.5, ללא צורך במנות דם נוספות, תסיעות 50,000. 18 באפריל, החמרה נשימתית, תלונות, תמיד זה בערב, כשאנחנו כבר אינם, תלונות על קוצר נשימה, בבדיקתה הנשמת 30 לדקה, סטורציה ללא חמצן 98, לחץ דם ודופק 80, כניסת אוויר מופחתת דו צדדית, גזים מורכיים בדם יחסית סבירים, טופלה בפוסית ואינלציות אירובנט. צילום חזה בישיבה מובייל, צל הלב מוגדל, אין עדות לגודש, ללא עדות לתסנין דלקתי, נוזל פלורלי בכמות קטנה עד בינונית דו צדדי. למחרת רצינו להרוויח זמן, קראנו לייעוץ ריאות, אבל תמיד זה קורה שהוא תמיד בא בזמן, כשלא רוצים אותו. רושם שלא מדובר בהחמרה של האסתמה, אסמה, אתם זוכרים שהיה לה אסמה בהתחלה, מומלץ, אחד, טיפול למחלת הכבד, הוא אומר שהכל זה משם, סיטי חזה אנגיו בטן, לשלול פי, כי מזמן לא עשינו משהו, טיפול באינלציות, ללא טיפול בסטרואידים. זה ההמלצה. סיטי אנגיו, כולם רצו במקרה הקודם שדימן סיטי אנגיו, יש פה סיטי חזה ובטן, אין עדות לתסחיף ריאתית, מתים פסיביים בבסיסי הריאות, נוזל חופשי בכמות גדולה בבטן, יותר באגן, חדש מהסיטי הקודם, סימני שחמת הכבד, ללא אוויר חופשי בבטן. עשרים באפריל, ערב, בלבול חדש, הופיע אי שקט ובלבול, בבדיקה יציבה המודינמית ונשימתית ללא חום בטן רכה. הערכה נוירולוגית, בהכרה אך לא מתמצאת, עצבי המוח תקינים, כוח גס שמור עם חולשה קלה ברגל שמאל, הומלץ סיטי מוח, שאת זה באמת עוד לא עשינו, ללא חומר ניגוד לשלילת אוטם דימום מוחי, אמוניה בדם 95, זה כמעט פי 2 מהנורמה. אלקטרוליטים תקינים. לאור הממצאים בסיטי ובמחשבה של אנצפלופתי על רקע של דימום, שחמת וכו', ולאור הממצאים בסיטי שהדגימו נוזל מיימת חדש, דימום ממערכת העיכול לאחרונה ואמוניה גבוהה, הוסף נאומצין לאבילה כשהיא כבר קיבלה, בחשד להתפתחות של אנצפלופתיה כבידית. סיטי מוח, כמו שאמרנו, ללא ממצא יכול להסביר בלבול חריף. לאור כך סוכם כי ההחמרה המנטלית היא על רקע יציאה מאיזון כבידי בשל הדימום. כאן גם כן, חולים כאלה בלי ניתוח, מספיק רק האירוע של הסטרס הזה יכול להכניס אותה לאנצפלופתיה בלי שום בעיה. כך שכל הסיפור של נוירולוג זה הכל לא רלוונטי, הכסף נמצא באזור הכבד, שם זה מתחיל ושם זה נגמר. לא. טוב, אנחנו מתקרבים לסוף. בשאלה של פריטוניטיס. לא, תשמע, אין לך חום, לא, אני אומר לך שלא, היה לה מיימת וידענו שהחולה הזאת היא מיימת. לא היה לה חום, לא היה לה לוקוציטיס, סך הכל היא כל הזמן התנהגה יפה, עם כל העליות והירידות, היא נתנה לנו צ'אנס לטפל בה. לא. טוב, בהמשך חל שיפור ניכר במצבה, לחץ דם ודופק שמורים, סטורציה שמורה, הבלבול חלף, בטן רכה ולא רגישה, לוקוציטים תקינים, המוגלובין יציב, תסיעות בעלייה על 70,000, אמוניה ברידה ל-60, החלה לאכול ולשתות, קטטר שתן הוצא, פתולוגיה מהפוליפ שממנו חשבו שהיא מדממת, פוליפ בקוטר 1.4 סנטימטר, היפרפלסטיק פוליפ, הליקובקטר שלילי, והיא משתחררת בול שבוע אחרי שהיא התאשפזה. אז חשבתי שזה מקרה יפה ש... אני חושב שכשרואים את המקרה הזה על הפקקת כמה מילימטרים פוליפ לאישה שמחלתה הבסיסית היא מחלת כבד, שחמת, שהיא מחלה קטלנית עם סיבוך הכי קטן, אנחנו רואים שבפעולה הכי פשוטה שיכולה להיות, האישה הזאת הסתבכה בשביל ההיפרפלסטיק פוליפ הזה, שיכולה בקלות למות מהפעולה עצמה בלי שום בעיה. כך שזה נראה לי כזה תחושה לפחות, שזה overdoing למצב שהוא יכול להיות שלא היה צריך בכלל להתחיל איתו. אם יש לאנשים עוד הערות בעניין של הקייס הזה, כן. לא על ידי קליטה, כמו בנרטאית פה, שאתה הרבה פטנטים, קליטים, אין
נכון. כל פעם היא לעשות קליטה. נכון מאוד. מדהים. אחר. בחיפה כל יודע מיד, באותו יום אתה יודע. או שתגיד לי את השם. קלוגר מחזיר אותם, קלוגר מחזיר אותם עם המונית שהיא באה. תגיד לי רק את השם, נבדוק אולי בחצרים היא או משהו. כן. על זה דיברנו, נכון. לסגור את החור בעין, לראות אותו. זה נכון, אני שאלתי בתחילת ההצגה, אם מישהו רוצה לקחת על חדר ניתוח, אף אחד לא הרים יד. לא שמעתי אתכם. אני אפילו גם ראיתי את מיקי קראוס אומר לחדר ניתוח, בחלק הראשון של ההצגה, את התנועה הזאת. נכון, אני חושב שהחולה הזה היה צריך, הכי בטוח זה באמת לראות, לשטוף, לנקות, להקטין כמות חיידקים, כי הסיכוי של חולה כזאת למות הוא 30-40%. אל תשכחו שכל הסיבוכים שלה, הפרפורציה אומנם היה איזשהו טריגר קטן, אבל הכל נבע בהמשך מהדימום, לא מהאוויר חופשי שהיה לה, בגדול. עם כל זה שרצינו לקחת לפרוסקופיק, closure of perforation, או איך שתקראו לזה. טוב, אולי נעבור למקרה הבא. המקרה הבא, מישהו רוצה? בוודאי. בבקשה. כן. סולי, אתה תענה, כי יש, לא תמיד? יש. תראי, המסג' בעניין של טיפול שמרני, שראיתם שהאפשרות של טיפול שמרני קיימת מהעובדה שקולון כזה שעובר פרפורציה הוא קולון נקי לחלוטין, כי הכינו אותו לקראת פעולה אנדוסקופית. לא, אני אומר, בקולון ובגסטרוסקופיה, האפשרות קיימת, זאת אומרת, השיקול הקליני הוא שקובע אם החולה הזה יעבור לחדר ניתוח או לא, כי הוא יחזר, קרוב לוודאי שיהיה במעקב במחלקה, ובמעקב במחלקה עם אותה התנקבות של אוויר חופשי שהיא תמיד מבהילה בצילום, האפשרות הזאת של התגברות ברמה החיסונית של חולה שהוא בחיסוניות רגילה, היא קיימת, והיו הרבה מקרים שהאנשים האלה הבריאו ללא כל התערבות, כי יש פה סילינג של הרקמות שלנו על ידי, או שזה אומנטום שרץ לשם, או כל חלק אחר שרץ לשם, וסוגר את הדבר הזה. ואם החולה מתגבר מבחינה זאת על הזיהום עם אנטיביוטיקה, התוצאה היא טובה. כן, מיקי. זה נכון. שטות כשהיא מצליחה היא שטות. רק אפרופו הייריסק, אני חושבת שעצם זה שהיא חולת שחמת היא כבר הייריסק לניתוח. כן. זאת אומרת, מכל כיוון היא יכולה לא לזכות מהניתוח. כן. גם. נכון, יש בזה. יש פוינט במה שאת אומרת, חד משמעית, אצל אישה שהיא קומפרומייזד מבחינה אימונולוגית. כן. יש אישה כזאת לטפל שמרנית, פרויקט אפילפטי. תעביר לו את הזה, נו. אישה לטפל שמרנית בפרפורטת אפנדציטיס בילדים, ושפעם ראשונה הכירורג ילדים מעפולה שמנתח אצלנו השאיר ילדה עם פרפורציה בבטן תפוחה והיא נראית זוועה ואפורה, והוא אומר לי אל תיגע בה,
ואני עובר לידה ואני לא נוגע בה, ואמרתי לו, היא תמות. אז הוא אומר לי, אם יקרה לה משהו אני אבוא, והם משתדרים, ועובדה שהגישה הזאת מקובלת. גם העניין נבדק לפני שנים בין טיפול שמרני באולקוס, פרפורטד אלצר, שמרני או ניתוחי, וזה נבדק בתקופת מלחמת העולם השנייה, כאשר היה זמן ניתחו פרפורטד אלצר באנגליה, ושלא היה זמן והייתה הפגזה, אז השאירו אותם עם זונדה, ומה שהיה להם אולי הפניצילין בזמנו, לא יותר מזה. ומישהו בדק את זה, ומסתבר שהמורבידיטי ומורטליטי בניתוחים ובטיפול שמרני הייתה זיהה, ואני זוכר מקרה מצפת איזשהו צייר, שפרפורטד אלצר, הצעתי לו ניתוח, הוא אומר לדוקטור, תעזוב, תכניס לי זונדה, תן לי אנטיביוטיקה, גם בפעם הקודמת לא הסכמתי, ואני בסדר. הוא הרגיש טוב והלך הביתה. טוב, עוד הערות? כן. היות ויש פה, כל הזמן מזכירים את זה, מתמחים צעירים, אבל יש פה גם הרבה מאוד מתמחים ומבוגרים. הטיפול בפרפורטד אלצר הוא ניתוח נקודה. מתי לא מנתחים? לא מנתחים במוריבונדים שמגיעים לחדר המיון, ואנחנו מחויבים להוכיח שאין דלף של, של חומר ניגוד כדי להחליט שאנחנו מטפלים בהם, או לחילופין שקבענו שיש להם מה שנקרא World of Perforation. אבל הטיפול, דרך אגב, גם בפרפורטד אפנדיסייטיס בילדים, הטיפול הוא ניתוח, וכל הניסיונות האלה לטפל באופן לא שמרני, לא צולחים, ואסור שייצא פה המסר שבפרפורטד אפנדיסייטיס נותנים אנטיביוטיקה. ואותו רופא שהלך הביתה ואמר, תקראו לי מה שיקרה, סיכן את החולה שלו, נקודה. ואנחנו נדבר על זה בססיה הבאה. חשוב. זה גישה לא נכונה, זה גישה לא נכונה. זה חשוב שחידדת את זה, חשוב מאוד. עוד הערות? טוב, אני פה אסיים את הקטע הזה.